שלום, שלום. שומעים אותי, כן? שומעים מצוין. כן, שומעים, שומעים. טוב. לפני שנתחיל בעצם בדוגמה הראשונה שיהיה לנו בסדרת השיעורים הזאת, אז אני רוצה להזכיר כמה דברים שאמרנו בשיעור שעבר בקיצור נמרץ. כשאנחנו עומדים מול סיפור שמעורר דילמה מוסרית בקשר לפעילות של אישיות מופת בתנ״ך, ואנחנו מגישים אי נוחות לרגל קריאת הסיפור, אז יש שתי אפשרויות עקרוניות. אפשרות עקרונית אחת היא שמדובר על סיפור ביקורת. זאת האפשרות הפשוטה והקלה ביותר. חוסר הנוחות שלנו נובע מזה שבאמת ההתנהגות אינה ראויה, והסיפור מופיע במקרא כסיפור ביקורת על אותה דמות, אף שמדובר בדמות מופת. אחד מאבות האומה, אחת מאימהות האומה, או מנהיג גדול, או איש צדיק, וכדומה. גם הם, כידוע, אינם חפים מביקורת המקרא. כלומר, מביקורת המקרא, אני קורא מביקורת שהמקרא מבקר. אז זאת האפשרות הקלה והפשוטה ביותר, להגיד שמדובר בסיפור שמבקר את אותה דמות, וזאת הסיבה שנגרמה לנו אי נחת או התלבטות מוסרית, כי באמת ההתנהגות הזאת לא הייתה ראויה. אבל לפני שמגיעים למסקנה הזאת, שהיא מסקנה קשה, א', בגלל שמדובר בדמות גדולה, בדמות מופת, ב', בגלל שאין גינוי מפורש בסיפור המקראי של ההתנהגות של אותה דמות. אז לפני שמגיעים לפתרון הקשה, צריך לבדוק כמה אפשרויות אחרות שיכול להיות שבגללן אנחנו טועים בהבנת הסיפור, או אנחנו מעריכים את הדמות או את פועלה של הדמות בצורה לא נכונה. וכמה בדיקות צריך לבדוק את עצמנו ואת הבנתנו את הסיפור לפני שאנחנו מחליטים שזהו סיפור ביקורת. ראשית, יכול להיות שאנחנו טועים בפרשנות של מילה, של פסוק, והטעות הפרשנית הזאת היא שיוצרת בנו אי נחת. אבל אם נפרש אחרת את המילה או את הפסוק שמעוררים בנו אי נחת, אז יכול להיות שהבעיה תיפטר מאליה. זאת אפשרות אחת. דבר שני, יכול להיות שאנחנו ניתקנו את הסיפור מהקשרו, ואם נראה את הסיפור בהקשר רחב, אז יכול להיות ששוב לא יהיה לנו אי נחת ולא תהיה לנו ביקורת. הטעות הנפוצה ביותר שאנחנו עלולים לטעות בה, זוהי אנכרוניזם. כלומר, אי התחשבות בשינוי הזמנים שבין המסופר, שבין הסיפור, לבינינו. אלפי שנים מפרידות בינינו לבין סיפורי המקרא, והרבה דברים השתנו, כולל העולם המוסרי. אני מדגיש, יש ערכים מוסריים שלא השתנו במשך כל אלפי השנים הללו, אבל יש התנהגות שבעינינו היום היא נראית בלתי מוסרית, ובעולם של הסיפור המקראי לפני 3,000 שנה או יותר או פחות, התנהגות כזאת הייתה מקובלת ולא נחשבה להתנהגות בלתי מוסרית. בדבר הזה טועים היום הרבה מאזרחי המדינות המערביות, הן בארצות הברית, הן באירופה, הן בישראל, כשהם שופטים דמויות מן העבר בצורה אנכרוניסטית, מנפצים פסלים בארצות הברית של קולומבוס או של אישים אחרים, בגלל שהאישים הללו החזיקו עבדים, או קולומבוס גילה את אמריקה מטעמים קולוניאליסטיים, וקולוניאליזם זה כמובן כללה נוראה בחברה הפרוגרסיבית בארצות הברית.
אז מנתצים את הפסל של קולומבוס. זה כל כך מגוחך הדבר הזה. אז צריך תמיד לזכור את האפשרות שאנחנו בעצם לא מודעים לפער הזמנים שבינינו לבין הסיפור. ויכול להיות שאם נהיה מודעים לפער הזמן הזה ולעולם הערכי, המוסרי של הסיפור עצמו, יכול להיות שהבעיות ייפטרו. והדבר האחרון שצריך לשים לב אליו, מה אומר הסיפור? צריך לקרוא את הסיפור בתשומת לב רבה ולראות אולי בכל אופן נוכל למצוא בו איזשהו שיפוט של ההתנהגות של אותה דמות. את כל הדברים האלה צריך לבדוק, ואם כל הבדיקות לא יועילו, אז אנחנו לפעמים צריכים להגיד, אוקיי, זה סיפור ביקורת, יכול להיות שזה באמת סיפור ביקורת. אבל הרבה פעמים התגלה לנו שלא ביקורת יש בסיפור, אלא טעות שלנו בהבנת הסיפור. אנחנו צריכים לשנות את הפרספקטיבה. טוב, שני סיפורים בספר בראשית מספרים לנו על... להתראות. להתראות. נסיעה בטוחה וטובה. אנחנו לא נוסעים. שני סיפורים בספר בראשית עוסקים במשולש היחסים אברהם, שרה והגר. הסיפור האחד הוא בפרק ט"ז, והסיפור השני הוא בפרק, באיזה פרק? בפרק א'. הסיפור בפרק ט"ז, ושני הסיפורים אגב, חוץ מזה שהם עוסקים באותם דמויות ובאותם בעיות, כן? הם גם מאוד דומים מבחינות רבות. בשני הסיפורים הגר יוצאת אל המדבר, ובשני הסיפורים מתגלה אליה מלאך השם. ועוד הרבה דברים דומים בין הסיפורים. ממש שני סיפורים מאוד קרובים זה לזה. אז מה ההבדל ביניהם? שבסיפור הראשון הגר היא בהיריון מאברהם, אבל היא יולדת את בנה רק בסוף הסיפור, ובסיפור השני הגר היא כבר אימא של נער צעיר, הוא כבר בן 16, 17 אפילו, ושרה חובקת את יצחק, בעוד שבסיפור הראשון שרה הייתה עדיין עקרה. הסיפור בפרק א' נקרא בראש השנה, ביום הראשון של ראש השנה, כקריאת התורה. והשם פקד את שרה כאשר אמר. מדוע? מדוע הוא נקרא בראש השנה? לא יודעים? הסבר הוא שפקידתה של שרה הייתה בראש השנה. הסיפור השני הזה הוא לא מענייננו. אנחנו לא נעשה משהו עם הסיפור הזה, לא נדון בו. למרות ששניהם מעוררים אי נחת, שניהם מעוררים קושי נפשי אצל הקורא. מה הקושי הנפשי שמתעורר אצל הקורא בסיפור בפרק א'? כדאי לפתוח חומשים ולעלעל בסיפור. מה חוסר הנחת בסיפור בפרק א'? הגירוש של ישמעאל. גירוש הגר וישמעאל אל המדבר. ומה שמתרחש במדבר. הם כמעט משלמים בחייהם על הגירוש הזה. הם נקלעים למצב ללא מים, והגר משליחה את בנה ובוכה בכי קורע לב. זה קורע גם את ליבנו. אנחנו מרגישים מצוקה, מועקה. זה לא נושא, הסיפור הזה לא שייך אלינו. לא שייך לנושא של סדרת השיעורים, דילמות מוסריות. תזכירו לי למה. נדמה לי שהשם אמר לאברהם, כל אשר תאמר לך שרה, שמע בקול, זה הוראה של השם. רק נדמה לך? אתה יכול לצטט פסוק? פסוק י"ב בפרק כ"א.
ויאמר אלוהים אל אברהם, אל ירא בעיניך על הנער ועל אמתך, כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. אז יכול להיות שזה גורם לנו בעיה, אבל הבעיה היא לא עם הדמויות, הבעיה הופכת להיות בעקבות הפסוק הזה, עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. אנחנו צריכים להצדיק את הקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא איננו חלק מהדיון שלנו. אנחנו, אין עצה ואין תבונה נגד השם. כשהשם אומר דבר כזה, אז ברור שזה הדבר הנכון לעשות, וזה מה שאברהם עושה. למרות שלפני כן כתוב, וירא הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. בכל אופן, הוא עושה כאשר הוא נצטווה על ידי השם. אז יש סדרת סיפורים בתנ״ך, שבהם צריך להצדיק את השם, או ביוונית, תאודיציה, הצדקת האל. זאת המשימה העיקרית של הסיפורים האלה, להצדיק את המדיניות האלוהית. אבל זה לא הנושא שלנו, אנחנו הודענו את זה בשיעור שעבר, שסיפורים שבהם הבעיה היא עם אלוהים בעצמו, הם מחוץ לדיון שלנו עכשיו. יכול להיות שצריך להקדיש להם סדרת שיעורים בפני עצמה, אבל זה לא הסדרה שלנו. הסדרה שלנו עוסקת בדילמות שנוגעות לאישים ולמעשים שנעשים על ידי אותם אישים בסיפור המקראי. ושם אלוהים מצדיק את שרה ואומר לאברהם, כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. אז הבעיות שלנו עם השם, לא עם שרה. לעומת זאת, הסיפור הראשון בספר בראשית שעוסק במשולש היחסים אברהם, אגר ושרה, פרק ט"ז, הוא נוגע בהחלט לענייננו. נקרא אותו. פרק ט"ז, פסוק א'. אתם איתי? אני מקווה שכולכם מביאים לשיעור הזה חומשים או תנחים. אין בעיה. אתם לא צריכים להביא, אתם צריכים לקחת מן הארון. שכחתי. פרק ט"ז, פסוק א', ושרי אשת אברהם לא ילדה לו ולה שפחה מצרית ושמה הגר. ותאמר שרי אל אברהם, הננה עצרני אדוני מלדת, בוא אל שפחתי, אולי ייבנה ממנה. וישמע אברהם לכל שרי, ותיקח שרי אשת אברהם את הגר המצרית שפחתה, מקץ 10 שנים לשבת אברהם בארץ כנען, ותיתן אותה לאברהם אישה, לא לאישה. ויבוא אל הגר, ותהר, ותרא כי הרתה, ותקל גבירתה בעיניה. ותאמר שרי אל אברהם, חמסי עליך, אנוכי נתתי שפחתי בחיקך, ותרא כי הרתה, ואקל בעיניה, ישפוט אדוני ביני וביניך. ויאמר אברהם אל שרי, הנה שפחתך בידך, עשי לה הטוב בעינייך. ותעניה שרי, ותברח מפניה. וימצאה מלאך אדוני על עין המים במדבר על העין בדרך שור, ויאמר, הגר שפחת שרי, איני זבת ואנה תלכי. ותאמר, מפני שרה גבירתי אנוכי בורחת. ויאמר לה מלאך אדוני, שובי אל גבירתך והתעני תחת ידיה. ויאמר לה מלאך אדוני, הרבה הרבה את זרעך ולא יספר מרוב. ויאמר לה מלאך אדוני, הנה חרה ויולדת בן וקראת שמו ישמעאל, כי שמע אדוני אל עונייך. והוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, ועל פני חולכיו ישכון. ותקרא השם אדוני הדובר אליה, אתה אל רואי, כי אמרה, הגם הלום ראיתי אחרי רואי, על כן קרא לה באר, באר לחי רואי. הנה בין קדש ובין ברי. ותלד הגר לאברהם בן, ויקרא אברהם שם בנו אשר ילדה הגר ישמעאל, ואברהם בן 80 שנה ו6 שנים, בלדת הגר את ישמעאל לאברהם. זה הסיפור. עכשיו, מה גורם לנו אי נחת, מה גורם לנו מועקה בסיפור הזה? דילמה מוסרית, כן?
מה? שרה מגרשת את הגר. לא מגרשת את הגר, זה לא נכון. את הגר ברכה, לא בשביל אותה. גר ברכה. אז מה גורם לנו? אתם מתבלבלים בין שני הסיפורים. שאברהם מאפשר לשרי לעשות להגר מה שהיא רוצה. נכון. אבל למה, אתה, למה זה מתחיל מאברהם? זה מתחיל משרי. ההתנהגות של שרי, היא עומדת במוקד. מה בדיוק, מה המילים? ותענה. ותענה שרי ותברח מפניה. אלה המילים שגורמות לנו מועקה. היא מענה את הגר עד כדי כך שהגר, שהיא בהיריון, בורחת אל המדבר. אני חושב שהמילה בעינוי כאן, מבחינתנו נראית לא נכון, מכיוון שכנראה מה שעשתה שרי, הביאה אותה יותר, אבל לכן... הביאה אותה בפרך. זה חמור מאוד, תכף נראה... לא כינוי. זה באמת, תכף נראה שאחד הפרשנים אומר ככה, אבל זה עצמו מעיק עלינו. אישה בהיריון, אנחנו לא באים להצדיק את הגר, כי הגר באמת... נהגה בכפיות טובה, נכון. שנאמר בפסוק... ותקל כבירתה בעיניה. כן. ותרק היא הרתה, פסוק ד', ותקל כבירתה בעיניה. זה כפיות טובה בלתי נסלחת. כן? אבל לא כתוב בדיוק איך ותקל כבירתה בעיניה, אבל אפשר לשער. אבל מצד שני, שרי היא הגברת פה. היא בעלת הכוח, והיא מענה את הגר. תכף נראה מה זה יכול לכלול. והעינוי הוא לא עינוי פשוט, כי הוא מביא את הגר לברוח אל המדבר. לא דבר של מה בכך. ברור שזה פגע מאוד באגר, שהגר קשה לה עם זה, עד כדי כך שבמצבה, כשהיא בהיריון, היא בורחת מפני שרה אל המדבר. זה גורם לנו מועקה, ופה אנחנו לא מוצאים את דבר האלוהים, שנגיד יאמר לאברהם, תשאיר אותה במדבר, תן לה ללכת. שרה צודקת שהיא ענתה אותה. אלוהים לא אומר דבר כזה, כמו שהוא עתיד לומר בפרק א', כן? כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. זה הוא לא אומר כאן. וההתנהגות של שרי נותרת ללא תגובה. כאן מדבר מלאך השם, הוא אומר לה, שובי על ידך ויתעני. מצד אחד, מצד שני, הוא אומר לה מלאך השם, כי שמע השם אל עונייך, בסוף פסוק י' א', כי שמע השם אל עונייך. אז דברי המלאך עוד צריכים ברור, אבל אין לנו כאן, אין לנו כאן, מה נאמר, אמירה אלוהית מפורשת, כמו שיש לנו בפרק כ' א', שמצדיקה את שרה, שרי או עדיין. אין לנו אמירה אלוהית כזאת, ולכן אנחנו שואלים, איך נשפוט את שרי, ואת אברהם, שבעצם נותן לה יד חופשית לעשות להגר כתוב בעיניה. איך אומר לאברהם? ויומר פסוק ו', ויומר אברהם אל שרי, הנה שפחתך בידך, עשי לה הטוב בעינייך. אז בעצם מי שעומד מאחורי העינוי שמענה שרה את הגר, זה אברהם. איך יש לשפוט את ההתנהגות הזאת של שני אבות האומה? לגבי שרה, אנחנו רואים שההתחלה הייתה שהיא נותנת את הגר בתור אישה, לא בתור שפחה. נותנת לאישה. תכף נראה, לאט לאט. שפחה היות, היא הופכת להיות שפחה. לאט, לאט, לאט. אנחנו נעלה דף. בדילמה שלנו אנחנו מתעלמים מהמילים ותקל כבירתה בעיניה. ממש לא התעלמנו, גינינו את ההתנהגות הזאת של הגר גינוי מוחלט. זוהי כפיות טובה, זאת התנהגות בלתי ראויה, אין שום ספק. אבל האם זה מצדיק את ותענה שרי? זאת השאלה. עד כדי כך שהגר בורחת מפניה אל המדבר? זאת השאלה. אז עכשיו אנחנו נראה דברי פרשנים, ואני נראה בתקווה שבאמת זה יעלה. מה?
אני קוהוסט? כן, עכשיו. אז למה אני לא רואה כאן את העמוד? לא, לא זה. תחץ למעלה על התא בשני. יש לך שם למעלה. תודה. רואים עכשיו? כן, כן. רואים, כן. רואים. טוב. יש לנו כאן את דברי רד"ק, פרשן בין המאה ה-13 מפרובנס. יש כאן הרבה דברים חשובים שברגע זה לא נקרא אותם. אם אפשר להגדיל את האותיות, בבקשה. מיד נגדיל, כן. הנה. אומר רד"ק, ותענה שרי. עשתה עימה יותר מדי ועבדה בה בפרך. ואפשר שהייתה מכה אותה ומקללת אותה, ולא הייתה יכולה לסבול, וברחה מפניה. מאיפה לוקח הרד"ק את שתי האפשרויות שהוא מעלה? או שהיא הבידה אותה בפרך, או שהייתה מכה אותה ומקללת אותה. מה האפשרויות של הענשת עבד בעולם העתיק? אלה האפשרויות. או לתת לו עבודה קשה מאוד כעונש על זה שהוא יתנהג לא קשורה, או להכות אותו. ואלה האפשרויות שהרד"ק, הוא לא ממציא את זה מראשו, אלא זה מה שיש כדי להעניש עבד. איזה עוד אפשרויות יש? ובאמת, אומר הרד"ק, אלה עונשים קשים. אחד יותר קשה, הכאה וכללה זה הרבה יותר קשה אפילו מעבודה. והראיה שזה מדובר בעונשים קשים כאלה, משום שלא הייתה יכולה לסבול, הוא ברחה מפניה. זה היה הנורמה באותה תקופה. כן. ולא נהגה שרי בזה, לא מידת מוסר ולא מידת חסידות. מוסר בלשון ימי הביניים, הרבה פעמים משמעותו דרך ארץ. וכך המשמעות של זה, מיד תראו שזה הכוונת רד"ק. לא מוסר, כי אף על פי שאברהם מחל לה, לשרה, על כבודו ואמר לה, עשי לה טוב בעינייך, היה ראוי לה למשוך את ידה לכבודו ולא לענותה. אז היא לא נהגה בדרך ארץ כלפי בעלה, כלפי אברהם. ולא מידת חסידות ונפש טובה, כי אין ראוי לאדם לעשות כל יכולתו במה שתחת ידו. ואמר החכם בספר מבחר הפנינים שמייחסים אותו לרבי שלמה אבן גבירול, ומה נאה המכילה בעת היכולת? שרה היא בעלת היכולת, הגר נמצא תחת ידה, מה נאה המכילה בעת היכולת? וזה שעשתה שרי לא היה טוב בעיני האל. כמו שאמר המלאך לאגר, כי שמע השם אל עונייך. הוא כנראה מפרש עונייך, עינוייך. והשיב לה ברכה תחת עונייה. מה הברכה שהוא השיב לה? הרבה, הרבה, הרבה נתראה איך באלוהים יספר מאוד. וכן, ושיהיה לה בן שהוא פרא אדם וכולי. ואנחנו בשביל זה סובלים היום, בדיוק זה. מה אנחנו? אנחנו סובלים בשביל זה.
זה רד"ק לא אומר. רד"ק לא אומר. תכף מישהו יגיד. תכף נראה. ואברהם לא מנע שרי מלענותה, אף על פי שהיה רע בעיניו, לא כתוב שזה היה רע בעיניו. זה הוא לוקח מהסיפור הבא, ששם כתוב, וירא הדבר בעיני אברהם, משום שלום בית. ואז תראו איך הוא מסכם את הסיפור. וכל זה הסיפור נכתב בתורה, לקנות אדם ממנו המידות הטובות ולהרחיק הרעות. אתם מבינים את המשפט הזה? האם אתם מבינים את המשפט האחרון? מה הוא מתכוון? אינו לחנך אותנו להתנהג לפני משורת הדין? שככה לא צריך להתנהג. כן, כלומר, שרה היא הדמות השלילית בסיפור, וממנה אנחנו צריכים ללמוד איך לא להתנהג. זה, אתם מבינים כמה, זה פשוט, אוקיי, אבל אם נשאל את הרד"ק, אז מה, למה התורה מספרת על שרה את ההתנהגות הזאת? הוא יגיד, זה סיפור ביקורת כמובן. ואנחנו צריכים ללמוד מהביקורת על שרה, את המידות הטובות, לדבוק במידות הטובות ולהתרחק מהמידות הרעות שמיוצגות בסיפור על ידי שרה. אלה דברי רד"ק. זה דברים מרעישים, מרעישים. הלך בעקבותיו של הרד"ק והוסיף מדילי רמב"ן, שהכיר אגב את פירוש רד"ק, אבל לא הזכיר אותו בשמו כמעט אף לא פעם אחת בפירושו. אבל הרבה פעמים הוא מביא את הרד"ק בלי להזכיר אותו. שוב, אנחנו לא נקרא את הדברים החשובים בהתחלה, אולי בסוף השיעור נגיע לזה. הרמב"ן מחמיר עוד יותר מרד"ק. ותענה שרי ותברח מפניה, חטאה אימנו בעינוי הזה. אני חושב שרד"ק לא השתמש במילה חטא. הוא מדבר על מידות טובות, על מידות לא טובות, אבל הוא לא משתמש במילה חטא. הרמב"ן חטאה אימנו בעינוי הזה. וגם אברהם, מה? חסרה פה מילה? תשלימו. חטא. ואני יכול לעשות כן. מה שהרד"ק פותר את אברהם, רמב"ן מאשים גם את אברהם. וגם אברהם חטא ואני יכול לעשות כן. ושמע השם אל עונייה, זה באמת הפסוק שהביא גם רד"ק, כי שמע השם אל עונייך, ושמע השם אל עונייה, ונתן לה בן שיהיה פרא אדם, לענות זרע אברהם ושרה בכל מיני העינוי. זה אחד החברים כאן קודם הזכיר את הבעיון הזה. זה כמובן לא כתוב בתורה, אין בתורה שום התייחסות ליחסים שבין ישמעאל לבין בני אברהם ויצחק, אין אף מילה, אבל הרמב"ן קורא את סיפורי התורה מתוך פרספקטיבה היסטורית שמגיעה עד לזמנו. הוא אומר, אם אנחנו רואים שבארצות האסלאם היהודים סובלים מרדיפות, אגב הם סבלו פחות מרדיפות ממה שהם סבלו בארצות הנצרות, אבל אם אנחנו רואים שגם בארצות האסלאם סובלים היהודים מרדיפות, זה בגלל הפרא אדם הזה שמופיע פה. וזה העונש לאברהם ולשרה, שזרעם של אברהם ושרה יסבול מתגרת ידו של ישמעאל, בגלל העינוי שאברהם ושרה אשמים בו. זה הרבה יותר גרוע מהרד"ק, אתם שומעים? הוא לא רק הופך את הסיפור הזה לסיפור ביקורת על שרי, וסיפור ביקורת גם על אברהם, מה שהרד"ק לא חשב, אלא הוא הופך את הסיפור הזה להצדקה היסטורית של הרדיפות של היהודים בימי הביניים מידי המוסלמים בארצות האסלאם. זה הרבה יותר גרוע מזה. מי שקורא את הסיפור הזה לא יכול לחלום שזאת כוונת הסיפור, עד כדי כך.
מישהו העלה קודם את הטענה שההוראה של מלאך השם להגר, שובי על גבירתך והתעני תחת ידיה, איננו מתאים, הפסוק הזה איננו מתאים לכל מה שאומרים הפרשנים האלה. מי זה שהשמיע באוזננו את הטענה הזאת? אני אמרתי קודם. אבי, הרב אבי. יפה. אז תראו איך הרמב"ן נמלט מזה. שובי על גבירתך והתעני תחת ידיה, ציווה אותה לשוב ולקבל עליה ממשלת גבירתה. רמז כי לא תצא לחופשי ממנה, כי בני שרה ימשלו בזרעה לעולם. כלומר, עכשיו הם גורמים לנו צרות, אבל לעתיד לבוא הם תמיד יהיו תחת שלטוננו. מי? מי יהיו תחת שלטוננו? צאצאי ישמעאל יהיו תחת שלטוננו. וזה מה שהוא אומר כאן, רמז לעתיד לבוא. בקיצור, הרמב"ן קורא את הסיפור מתוך איזו פרספקטיבה היסטורית שכוללת את ימי הביניים ואת את תקופת הגאולה, ופשוט, ולפי זה הוא מפרש את הפסוקים. אנחנו שואלים, לפי שיטתנו, האם זה פשוטו של הסיפור? האם זה באמת סיפור ביקורת על אברהם ושרי, או רק על שרי? אנחנו אמרנו שלא, כי באותם זמנים יכול להיות שזה מה שהיה נהוג. אנחנו צריכים להפעיל את השיטה. אתם זוכרים מה השיטה? אנחנו צריכים לראות האם הפרשנות שלנו נכונה, האם ההקשר נכון, האם אנחנו לא חוטאים באנכרוניזם, ועוד ועוד, אלה השאלות שאנחנו שאלנו, ורק אז אנחנו נהיה רשאים להחליט אם זה סיפור ביקורת או לא. לפני כן אני רק רוצה הערה קלה, באמת קלה, היא לא מכרעת, אבל היא חשובה. גם רד"ק וגם רמב"ן בנו את פירושיהם ללא שום אסמכתה במדרשי חז"ל. אין במדרשי חז"ל שום רמז למה שהם אומרים. הם מליבם הפרשנים, מסברתם, החליטו שזה סיפור ביקורת וששרה ודאי חטאה או נהגה לא קשורה, ולפי רמב"ן גם אברהם לא נהג קשורה, זה מה ששניהם החליטו, אבל אין להם שום אסמכתה במדרשי חז"ל. אז אנחנו אמרנו שכמה קריטריונים צריכים קודם להיבדק, ואנחנו נתחיל מהבדיקה הראשונה, והיא שאלת האנכרוניזם. השאלה פה בסיפור היא צריכה להטריד כל קורא ישר, מכיוון שהסיפור הזה מציג לפנינו מוסד חברתי שרחוק מאיתנו אלפי שנים. ואנחנו צריכים להבין את המוסד החברתי הזה, איך הוא עבד ומה היו כלליו. כן? המוסד החברתי הזה הוא של אישה עקרה שלא יכולה ללדת, שנותנת את אמתה לבעלה כדי שהאמה תלד לו בן והבן יחשב לבנה של הגבירה. כמו ששרה אומרת, אולי ייבנה אנוכי ממנה. אם אני לא זוכר שלמדתי באיזה מקום שהמנהג בתקופה ההיא, זה חמורבי, היה כך בדיוק, שאישה ללדת השפחה שלה. גם בתורה, לא, עוד לפני שאני הולך לחמורבי, נגיד שגם בתורה זה מופיע עוד פעמיים. רחל נותנת את שפחתה, ולאה נותנת את שפחתה. רחל נותנת את בילה שפחתה ליעקב, ואחר כך גם לאה נותנת את זלפה שפחתה ליעקב, ושתי השפחות יולדות בנים, והבנים נחשבים לבנים של הגבירות. איך אנחנו יודעים? הן נותנות את השם גם. הן נותנות את השם, נכון. רחל נותנת את השמות לשני הבנים של בלהה, ולאה נותנת את השמות לשני הבנים של זלפה. זה מאז ספר בראשית, המוסד הזה נעלם. אין לנו יותר דבר כזה שאישה נותנת את שפחתה לבעלה כדי שהיא תלד והבן יחשב לבנה של הגבירה. לא מוצאים את זה יותר. אז אפילו בתנך זה מוסד שמופיע רק בספר בראשית, לא מאוחר יותר. למה? כי לפי חוקי התורה, מאוחר יותר, מאז שניתנה תורה לישראל, נאסרה השפחה הכנענית על בעליה, כלומר נאסרה מבחינת קיום יחסי מין. בעולם העתיק
שפחה הייתה לא רק שפחה למלאכה, אלא גם למשכב. הבעלים היה רשאי לשכב איתה. אבל התורה אסרה את זה. כך פרשו הקדמונים, אונקלוס כבר, את לא יהיה קדש ולא תהיה קדשה בבני ישראל. שאדם בן חורין אסור לבוא על שפחה. יש מקרה אחד יוצא דופן בהלכה, והוא עבד עברי, עבד עברי שנמכר בגנבתו, לא רשת יפה תואר, עבד עברי שנמכר בגנבתו, אם בעליו... הכנענית. אם בעליו ייתן לו שפחה, אז והילדה, ומדובר על שפחה כנענית. מה עברייה פה הוא כמובן לא שייך. אז זה נושא, זה באמת לא שייך. אז מכיוון שהתורה אוסרת יחסי מין עם שפחה כנענית, אז המוסד הזה בטל עם מתן תורה. אבל לפני מתן תורה, המוסד הזה התקיים בבית האבות שלוש פעמים. פעם אחת בביתו של אברהם, ופעמיים בביתו של יעקב. המוסד הזה רחוק מאיתנו מרחק עצום. אנחנו לא מכירים את הכללים שלו, את החוקים שלו, ולכן שבעיית האנכרוניזם באמת עורבת לפתחנו. האם אנחנו מבינים מה קורה פה? אבל היום אנחנו יודעים שמוסד כזה היה קיים אצל העמים האחרים. זה לא המצאה, זה לא פטנט של, של, של שרה שמציעה את שפחתה. זה פטנט ידוע. וגם אצל העמים האחרים הדבר הזה היה מקובל. אנחנו מוצאים את זה בכמה קבצי חוקים שנמצאו במהלך החפירות הארכיאולוגיות בסוף המאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20, והמפורסם מכולם זה שני סעיפים או יותר בחוקי חמורבי. חמורבי היה מלך בבל במאה ה-18 לפני הספירה או ה-17 לפני הספירה, שזה פחות או יותר מקביל לתקופת האבות. והנה שמו לב החוקרים שסעיפים 146-147 בחוקי חמורבי, המספור הוא לא של חמורבי, המספור הוא של אלה שסימנו על כל סעיף מספר, ובכן שני הסעיפים האלה, 146-147, ממש נוגעים לסיפור שלנו. כך אומר סעיף 146 בחוקי חמורבי, עשו אוזניכם כאפר כסת. כי ייקח אדם אישה כהנת, והכהנת, אני מוסיף כאן באור, אינה מביאה ילדים לעולם. כנראה אינה רוצה להביא, או אינה רשאית להביא ילדים לעולם. והיא תיתן לאישה, כלומר לבעלה, אמה. הכהנת, האישה הכהנת נותנת לבעלה את האמה, את אמתה. אם האמה תלד בנים ואחרי כן תשווה את עצמה לגבירתה, זה ברור מה אני, מה קרה פה. זה כמעט מה שקרה בסיפור שלנו. אגב, רק שנייה, אצל יעקב זה לא קרה, אבל אצל אברהם זה קרה. ותהר ותקל גבירתה בעיניה, היא משווה את עצמה לגבירתה, ושוכחת שהיא בעצם אמתה של שרי. כן, מישהו רוצה לשאול? מישהו רוצה להעיר? אפילו יותר מזה, אפילו יותר מזה, אני כאילו צדקת יותר משרה, היא 10 שנים לא הרתה, ואני מיד הריתי. אז אם יקרה הסיבוך הזה, אם תלד בנים ואחרי כן תשווה את עצמה לגבירתה, גבירתה לא תיתן אותה בכסף. במילים שלנו, מה הכוונה? לא תמכור אותה. לא תמכור אותה, מפני שהיא ילדה בנים. מה ההסבר? למה בגלל שהיא ילדה בנים גבירתה לא תמכור אותה? שהבנים שייכים לה. הבנים שייכים לאב. ולמכור אותה זה להפריד אותה מבניה. זה מאוד אכזרי. אבל מה כן? היא תשים עליה אות עבדות ותמנה אותה בין האמהות. עכשיו צריך להסביר,
העבדים בעולם העתיק היו מסומנים באופן חיצוני כדי שידעו שהם עבדים. הסימן המקובל היה תספורת של עבדים. הייתה תספורת מיוחדת לעבדים, כדי שכולם ידעו. האיש הזה או האישה הזאת הם עבד או עמה לפי התספורת. אז היא כן יכולה לסמן אותה כעמה, זה דבר אחד, ותמנה אותה בין העמהות. תמנה אותה בין השפחות. עכשיו הסעיף הבא, אם לא תלד בנים, תיתן אותה בכסף. אם היא לא ילדה בנים, מה? והיא כבר מתיימרת להיות כגבירתה, משווה את עצמה לגבירתה, אז מותר לה למכור אותה. לגברת מותר למכור את המתה. אז החוקרים שמו לב לקשר בין הסעיפים האלה לבין הסיפור שלנו, כי הסיפור שלנו הוא מאוד דומה. אישה שלא יכולה להביא ילדים לעולם, נותנת לבעלה את אמתה. האמה הרע, ותקל גבירתה בעיניה, בלשון חוק חמורבי, היא משווה את עצמה לגבירתה. והגברת, או, זאת השאלה, מה היא עושה? אז התשובה היא, כנראה, מה שהיא עושה זה מה שכתוב פה בחוקי חמורבי. מה? לפני כן, אני אשאל אתכם על מה שקראתי לכם מתוך חוקי חמורבי. האם האמה הייתה מסומנת כאמה בזמן, לפני שהיא השוותה את עצמה לבעלה? האם היא הייתה מסומנת בסימן העבדות? כנראה שלא. האם היא הייתה, מה, כי אחרת אתה לא יכול להגיד שכעונש על התנהגותה, גבירתה יכולה לשים עליה סימן של עבדות. האם היא הייתה כלולה בין האמהות? לא. לא, כי אחרת, שוב, זה לא מתאים. כלומר. מה אמרנו זה סימן? תספורת. אם הזמן עובר, אפשר שבגלל שערות, לבטל את התספורת. כן, אבל למה? אז כנראה שבזמן שבו היא הופכת להיות אשת בעל הבית, כן? הגברת נותנת את עמתה לבעלה, והיא הופכת להיות אשתו של, של, של אדון הבית, נוצר הבדל בין מעמדה דה יורה לבין מעמדה דה פקטו. דה יורה, הכוונה, המעמד המשפטי, דה פקטו המעמד בפועל, המעמד המעשי. דה יורה היא עדיין המתה של גבירתה, לא השתנה כאן שום דבר, היא לא יצאה לחירות. דה פקטו היא מפסיקה לתפקד כעמתה של, של הגברת, והופכת להיות כעין בת חורין. היא כבר לא מסופרת בתספורת של עבדים, היא גם לא משרתת כעמה, אלא היא נוהגת כבת חורים, אבל זה לא משנה את מעמדה המשפטי. אבל מפני שהיא אשת חיקו של אדון הבית, מעמדה המעשי הופך להיות כמו מעמד של בת חורים. ואז מה אומר החוק בחוקי חמורבי? שהיא מכפויה טובה, והיא משווה את עצמה לגבירתה, אז הרשות ביד גבירתה להחזיר את מעמדה למעמד עמה דה פקטו, לא רק דה יורה. זה מה שאומר החוק. עכשיו, נדמה לי שאחרי ששמענו את הדבר הזה, אנחנו רשאים לפרש את מה שמסופר אצלנו בסיפור בצורה קצת יותר רכה ומתאימה לחוקי חמורבי שמשקפים בדיוק בתקופה הזאת, את המקובל כנראה במרחב שלנו, שאנחנו חיים בו, במרחב המסופוטמי, ומה שנקרא המזרח התיכון היום, כן? כשבא שרה אל אברהם, ואומרת לו, חמסי עליך, פסוק ה', אנוכי נתתי שפחתי בחיקך, אגב, בואו קודם נראה מה קרה לפני כן. הכתוב מכנה את הגר באופן עקבי שפחת שרה. בפסוק הראשון, בשרה יש את אברהם, ולה שפחה מצרית ושמה הגר. אחר כך היא אומרת, בוא נא אל שפחתי.
ותיקח שרה אשת אברהם את הגר המצרית שפחתה, ותיתן אותה לאברהם אישה, לא לאישה. ועכשיו בפסוק ד' כתוב בפעם הראשונה, ויבוא אל הגר ותהר. למה ותבוא אל הגר? מה החידוש ב"ויבוא אל הגר"? לא מה נאמר? לא שפחתה. למה? לא אותה כאישה. כי ברגע שהיא ניתנה לאברהם לאישה, מעמדה בפועל, מעמדה דה פקטו, משתנה. אז כאן ויבוא אל הגר, ולא אל שפחת שרה, לא מזכירים. ותהר, ותרק יראת, ותקל גבירתה בעיניה, ותאמר שרה אל אברהם, חמסי עליך. אנוכי נתתי שפחתי בחיקך, ותרק יראת ויקל בעיניה, ישפוט השם ביני וביניך, ויאמר אברהם אל שרה, הנה שפחתך בידך, עשי לה טוב בעינייך. כלומר, שפחתך בידך, את יכולה להחזיר אותה להיות שפחתך. עשי לה טוב בעינייך. ואז ותענה שרי, אם אנחנו צמודים לחוקי חמורבי, במה נטעין את המילה ותעניה? באיזה משמעות? נתנה לעבודות של שפחה. לא עבודת פרך, אלא החזירה אותה למעמד של שפחה, כן, אולי מבחינת התספורת, כן, הסימן החיצוני, והן מה שנאמר, היא מונה אותה בין שפחותיה ודורשת ממנה עכשיו להתנהג כמו שאר השפחות. לא הקטה ולא קיללה, ואפילו לא העבידה בפרך, אלא החזירה את הגר למעמדה האמיתי כשפחה. הן מבחינת הדימוי החיצוני, והן מבחינת ההתנהגות היומיומית, שהיא חוזרת להיות שפחה. האם אפשר לכנות הפיכת בן חורין לעבד עינוי? שזה מה שקורה פה לאגר. האם אפשר לכנות את הדבר הזה עינוי? התשובה היא כן, וזה מפורש בשמות פרק א', אנא פתחו, בשמות פרק א', מפורש שהפיכתם של בני ישראל לעבדים, למצרים, זה עצמו עינוי, עוד בלי עבודת פרך. תראו את פרק א', פסוק י' וישימו עליו שרי מיסים, למען ענותו בסבלותם, ויבן הרי מסכנות לפרעה את פתאום ואת רעמסס. וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. ויקוצו מבני ישראל, ורק עכשיו, בפסוק י' ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, וימררו את חיים בעבודה קשה. אבל בפסוק י' עדיין לא מעבידים אותם בפרך. אז למה זה נקרא עינוי? וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם, וכאשר יענו אותו, הפיכתם של בני ישראל מבני חורין לעבדים, זה עינוי. עינוי נפשי וגם עינוי פיזי. להיות תחת שלטונו של האחר, ולעשות מה שהוא מצווה עליך, ולשלול את החירות מבן אדם, זהו עינוי. עוד בלי עבודת פרס, בלי מכות, בלי כללות, בלי כל מה שהרד"ק. הרד"ק שלא היה מודע למה שאנחנו מודעים, שאל, מה זה ותענה שרי? הרי ממילא היא שפחת שרי, אז מה יכולה לעשות לשפחה? איזה עינוי? התשובה שהוא נתן, רק עבודת פרך. ואולי עוד גרוע מכך, מכות וכללות. אבל אנחנו שיודעים שהגר בעצם לא הייתה שפחה בזמן, עד לרגע זה, כלומר היא לא התנהגה כשפחה בפועל, הרי שהפיכתה או החזרתה לשפחה, כן? היא עינוי, היא בהחלט עינוי. כמו שראינו בפרק א' בספר שמות, שהפיכת בני חורים לעבדים זה עינוי. ואז אנחנו, הפרשנות של המילה ותעניה, היא מתבררת הרבה יותר רכה מאשר מה שהרד"ק פירש. לא רק שהמשמעות של המילה ותעניה הגבירתה היא משמעות רכה יותר, אלא שיש לה גם רקע חוקי. בעצם אנחנו יכולים להגיד ששרה התנהגה לפי המקובל במצבים כאלה.
כמו שמפורש בחוקי חמורבי. עכשיו, חוקי חמורבי זה לא עשרת הדיברות, אבל הם משקפים את הנוהג המוסרי שהיה מקובל בעולם ההוא, באותו עולם ששרה ואברהם חיים בו באותו זמן, באותו דור. ובסך הכל שרה היא נוהגת על פי המקובל, על פי מה שמציע החוק. אנחנו מצפים מהאבות שהתעלו ולא התנהגו כפי שהתנהגו אז. מי אומר? כלומר, השאלה היא, רגע, זה לא כל כך פשוט העניין. השאלה היא, האם ההתנהגות הזאת שמציע חמורה בחוקיו, האם היא התנהגות פסולה? אז כאן אני רוצה להעיר משהו, להביא פסוק בספר משלי. אם יש לכם תנכים, תפתחו בספר המשלי פרק למד. במשלי פרק למד אנחנו קוראים את הדברים הבאים. תחת שלוש רגזה ארץ, ותחת ארבע לא תוכל סט. יש שלושה וארבעה דברים שהארץ לא יכולה לסט. הם בלתי נסבלים. תחת עבד כי ימלוך, ונבל כי יסבל לכם, פסוקים כף א', כף ב', כף ג', תחת סנועה כי תיבעל, ושפחה כי תירש גבירתה. שזה בעצם הסיטואציה שהגר מנסה לראות את עצמה כמחליפה של שרה. שפחה כי תירש גבירתה. אנחנו חיים בעולם, גם זה צריך להגיד, שאין בכלל עבדים ואין שפחות, ולכן עבד כי ימלוך לא קיים. שפחה כי תירש גבירתה לא מוכר לנו, אבל בעולם המקראי זה נחשב לעוול חמור ביותר. שפחה כי תירש גבירתה, האדמה לא יכולה לשאת את העוול הזה, וצריך לעמוד מול העוול הזה, לא צריך לאפשר אותו. וזה מה שאומרים חוקי חמורבי, שפחה רוצה לרשת את גבירתה, ההיגיון והצדק והמוסר מחייבים להעמיד אותה על מקומה. אבל מי אומר שהיא רוצה לרשת אותה? כתוב ותקל גבירתה בעיניה. לא. הוא אומרת ותקל בעיניה. מי אומר שותקל גבירתה בעיניה שהיא רוצה לרשת? הוא עובדה. בדרך. עכשיו בהמשך היא אומרת מפני שרה גבירתי. תובי אל גבירתך. היא נשארת גברת, היא לא רואה אותה פגיעה במושג הזה. זה נכון כל מה שאתה אומר, אבל זה בדיוק הסיטואציה, זה קו התפר שבו החוק אומר, ברגע שהיא עוברת את הגבול, אז היא חוזרת להיות שפחה. ברגע שהיא נדמה לה שהיא כבר דומה לגבירתה, כן, ותקל גבירתה בעיניה, ברגע שהיא שוכחת את מעמדה, אז זה בדרך לעוול הגדול של שפחה כי תירש גבירתה, זה עוד לא קרה, זה גם לא יכול לקרות, אבל היא שוכחת מאיפה היא באה. אז הצדק מחייב להחזיר אותה למעמדה כשפחה. זה לא עוול כל כך גדול, כי היא באמת שפחה. זה לא, על השאלה, אנחנו מצפים שאבותינו יתנהגו בצורה יותר מוסרית. מי אומר שזה יותר מוסרי? החזרת השפחה למעמדה בסיטואציה הזאת, זה אולי הדבר הנכון ביותר, התגובה הראויה ביותר והמוסרית ביותר לעוול שנעשה פה. זהו, זה האנכרוניזם, כלומר חוסר המודעות לתקופה שבה הסיפור הזה שייך, לתקופה שאליה הוא שייך, באמת משנה את כל הפרספקטיבה על הסיפור. אז היא לא רק משנה את הפרספקטיבה על הסיפור ונותנת לו הסבר חוקי, מנהגי, אלא גם משנה את הפרשנות של הסיפור. המילה ותעניה מקבלת משמעות חדשה. מי שלא מודע לדברים האלה, חייב, הוא אומר, הרי הגר היא שפחה צרה, אז מה העונש לשפחה? אז הוא חייב להגיע למכות. אבל מי שיודע שהגר איננה שפחה בפועל, אז הוא מבין שבטעניה יכול להיות, הפרשנות יכולה להיות רכה יותר, החזרתה למעמדה כשפחה. עכשיו תראו איך פרשן קדום פירש את הסיפור שלנו בדרך זאת, בלי שהוא הכיר את חוקי חמורבי בכלל. אבל מתוך המילים של הסיפור ומתוך האווירה של הסיפור,
הוא פירש את זה ככה. ירדנו לשולי הדף, אתם רואים את פירוש רבנו חננאל? רואים? כן. פירוש רבנו חננאל מופיע בתוך בחומש תורת חיים. אין לנו באמת את פירושו של רבנו חננאל לספר בראשית, אבל יש ציטוטים של רבנו חננאל בספרים אחרים, ומשם נאספו הציטוטים לפירוש רבנו חננאל. ותראו, אתם רואים את הקו שעשיתי פה בין רד"ק רמב"ן לבין רבנו חננאל, כי רד"ק ורמב"ן שייכים לאותה משפחה, ורבנו חננאל שייך למשפחה אחרת לגמרי של פרשנות. ותאמר שרי אל אברהם, חמסי עליך. פירוש חמסי עליך, כי החמס כיסה הכתוב והמלאך גילה אותו. אני אסביר. רבנו חננאל פירש חמסי עליך, אני מאוד כועסת עליך, על מה שאתה עושה. זה מה שבעצם הוא פירש. על מה היא כועסת? מה הוא עשה? אנחנו לא יודעים, לא כתוב שאברהם עשה משהו. הוא אומר, מדברי המלאך אנחנו נדע על מה היא כועסת, מה היה הוויכוח ביניהם. ועניין חמסי, כי שרה הייתה משתעבדת באגר והייתה כפופה אליה, כי זאת המתה. ואברהם אמר לה כי הוא אבון פלילי לענותה. ממתי הוא אמר לה את זה שזה אבון פלילי לענותה? מאז היא בהיריון. לא, מאז שהיא ניתנה בחיקו, מאז שהיא הפכה להיות אשתו. הוא אמר לה, עכשיו את צריכה להפסיק להעביד אותה, היא מפסיקה להיות שפחתך. הוא מנעה עצמה מלהשתעבד בה. מרגע שהיא נקנה בחיקו של אברהם, מנעה שרה את עצמה מלהשתעבד בה, זה ממש מה שראינו בחוקי חמורבי. ואתה נתאמרה אליה, נתאמרה הכוונה נתגעתה אליה, ותקל גבירתה בעיניה, ועל כן אמרה, ישפוט. אם כדבריי שאני משתעבדת, או כדבריך שאתה מונע ממני להשתעבד בה. כי אין זה המשפט נאמר להרע לו. חזל פרשו שישפוט השם ביני וביניך, היא אומרת, השם יעניש אותך על מה שעשית. אבל הוא אומר, לא, זה לא זאת הכוונה, אלא ישפוט השם בוויכוח בינינו. השם ישפוט מי צודק, אני או אתה? והמלאך אמר, הדין אימה, צודקת שרה. שובי אל גבירתך והתעני כמו שהיית עושה כבתחילה. כלומר, המלאך הכריע בוויכוח בין שרה לאברהם. עכשיו, מה בעצם שרה רוצה? שרה רוצה לקיים בהגר את מה שמפורש בחוקי חמורבי, להחזיר אותה לעבדותה כמו שהיא הייתה לפני שנתנה אותה שרה לאברהם. ובאמת, המלאך מצדיק אותה. הוא אומר להגר, שובי אל גבירתך ואני תחת ידיה. אז רבנו חננאל כמעט בצורה, כמעט מדויק, כיוון לפירוש שעולה מתוך חוקי חמורבי, בלי שהוא ידע אותם בכלל. זה פשוט מעורר השתאות. איך הוא משער כאן על מה הוויכוח, או מה המתח בסיפור הזה, בלי שהוא יודע את הרקע ההיסטורי. אז אתם רואים שגם בלי לדעת את חוקי חמורבי אפשר להגיע לפירוש הנכון. מה עוד היה לנו? היה לנו פרשנות, היה לנו אנכרוניזם, והיה לנו הקשר שגם עליו צריך לדבר, והיה לנו עוד סעיף רביעי. צריך לקרוא את הסיפור ולראות על מה נאמר בסיפור באמת. ואם אנחנו קוראים את דברי מלאך השם ליגר, נדמה לי שהוויכוח הזה באמת הופך להיות... הוויכוח עם הרמב"ן והרד"ק הופך להיות מיותר. הפלא הוא ששני הפרשנים האלה הביאו ראיה לשיטתם מדברי מלאך השם. אבל כמעט זה הדבר הוא בלתי אפשרי הדבר מה שהם עושים. כי כשאנחנו קוראים את דברי המלאך, הוא מדבר ארבע פעמים, אז אנחנו לא יכולים לקבל את הדבר הזה. נראה את דברי המלאך. איפה המלאך מתחיל לדבר? פסוק זין. וימצאה מלאך אדוני אל עין המים במדבר על עין בדרך שור, ויאמר, הגר שפחת שרי, איני זה בת ואנה תלכי. מה, איך מפרשים המפרשים את השאלה הזאת? שהיא דומה לשאלת אייקה, אי הבל אחיך, להיכנס עימה בדברים. שהרי המלאך צריך לדעת מאיפה היא באה ולאן היא הולכת. להיכנס עימה בדברים.
ההבנה השטחית של הדבר הזה היא, שאם אתה רוצה להתחיל לשוחח עם מישהו, מה תשאל אותו? מי אתה, מה אתה? זה היום לא מקובל. תשאל אותו, סליחה, מה השעה? תגיד לי מה השעה, כדי להיכנס עמו בדברים, אני אגיד לך שעה, ואז אתה אומר, שעה, אתה יודע, אבל מה קנית בחנות הזאת, אם אתה רוצה לשמוע ממנו, כן. אז זה לא כוונת חז"ל. כוונת חז"ל להיכנס עמו בדברים, אפילו הניקוד הוא לא נכון לפי דעתי. תמיד השאלה שהשם שואל, השם או המלאך שואל את הבן אדם, זאת שאלה שרומזת למה שהולך להיות בדו-שיח. ואז צריך לנקד את המשפט להיכנס עמו בדברים. כלומר, זאת שאלת פתיחה לדו-שיח שיבוא בהמשך. כשהשם שואל את האדם, אייקה, אז הוא לא מצפה לתשובה, אני מסתתר בתוך עץ הגן. הוא מצפה שאדם יבין שהשאלה חותרת, לאן הגעת? איפה אתה נמצא? או שהוא שואל את קין, אי הבל אחיך, הוא רומז לו, תתוודא על זה שרצחת אותו. אבל הנשאלים לא פרשו ככה את השאלה, כי הם פרשו את דברי חז"ל בלפי הניקוד להיכנס עמו בדברים, אבל זה באמת להיכנס בדברים. כשהמלאך שואל את שרי, אי מזה בת ואנה תלכי, הוא רומז לה, תגידי, את הגעת לעזוב את בית אברהם ולברוח? מה את עושה? איזה שטות את עושה שאת בורחת? תשובתה של שרה, של הגר, היא לא מפני העינוי שהיא מענה אותי אני בורחת, אלא מפני שרה גבירתי אנוכי בורחת. אבל למה? התשובה היא בגלל שהיא גבירתי. כי היא חוזרת להיות גבירתי, אני לא יכולה לשאת את זה. אחרי שטעמתי את טעם היות בת חורים, אז אני לא יכולה לשאת ששרה חוזרת להיות גבירתי. ויאמר למלאך אדוני, שובי אל גבירתך והתעני תחת ידיה. קשה להבין את הפסוק הזה לפי רד"ק ורמב"ן. כי אם העינוי הוא מכות, כללות, אפילו עבודת פרך, והשם שמע לעינוי הזה ומרחם על הגר ואומר, זה לא צודק מה שעשו להגר, אז הוא היה צריך להגיד, שובי אל בית אברהם ואנוכי אצילך מיד גבירתך. מיד העינוי של גבירתך. אבל הוא לא אומר את זה, הוא שולח אותה חזרה להתענות. מה הפשר הדבר? רק לפי הדברים שאמרנו, יש משמעות פשוטה מאוד לזה. שובי אל גבירתך וחזרי להיות שפחתה, כי זה החוק, כי זה הצדק. את לא יכולה להתפלל על כך, את באמת שפחתה. אונקלוס מתרגם לך להשתעבד אצלה. להיות שפחתה, זה פשוט. הוא אומר והתעני, זה אותו דבר. נכון, כי העינוי הוא עצם ההשתעבדות, כמו שפרשנו. אבל זה קשה מאוד נפשית, ולכן המלאך מרפד את ההוראות שלו בייעוד לעתיד, ייעוד טוב. ויאמר לה המלאך אדוני, הרבה הרבה את זרח ולא יספר מרוב. ויאמר לה מלאך אדוני, הנך הרה ויולדת בן וקראת שמו ישמעאל, כי שמע אדוני אל עונייך, וזה מה שהביאו הפרשנים, גם רד"ק וגם רמב"ן, שמע השם אל עונייך, אל עינוייך, לא נכון, שמע השם אל עונייך פה במדבר, הוא שמע אל עונייך, את מסתובבת פה ללא מטרה, את לא יודעת לאן את הולכת, והשם מרחם עלייך ושלח אותי להחזיר אותך למקומך, זה שמע השם אל עונייך, וזה יהיה עוד יותר מובהק בסיפור הבא, כאשר שמע ישמע השם אל עונייה כשאין לה מים והיא בסכנת מוות, שמע השם אל עונייך, והוא יהיה פרא אדם, פרא אדם שימושי בעברית המודרנית ככינוי גנאי, אבל פה זה ודאי לא כינוי גנאי, פרא הוא חיית בר דומה מאוד לחמור, זה האביב של החמור התרבותי, אבל מה מבדיל בין החמור התרבותי לבין הפרא? שהחמור התרבותי ויית שכמו לסבול, ופרא לימוד מדבר, זאת חיית בר שאיננה מקבלת עול, ולא ניתן לביית אותה, ולא ניתן
להפוך אותה לחיית מסע וחיית שירות. אז הוא יהיה פרא אדם, כמו שמפרש באמת אבן עזרא, הוא יהיה הפרא שבין בני האדם. הוא יהיה בן חורין יותר מכל העמים האחרים. כמצבם של הבדואים באמת, שלא קיבלו על עצמם שום שלטון במהלך ההיסטוריה. אז זה שכר על מה? על זה שהוא דורש ממנה, מה הוא דורש מהגר? שובי אל גבירתך, והתעני תחת ידיה, שפירושו של דבר, קבלי את היותך שפחתה של שרה. השכר שלך זה שהבן שיוולד לך, יהיה בן חורין יותר מכל שאר העמים. ידו בכל ויד כל בו, ועל פני כל אחד ישכון, ואין אף מילה על יחסי יהודים וערבים פה. זהו, המלאך בסך הכל מצדיק את שרה, הוא לא מבקר את שרה. הוא אומר, שרה צודקת, את צריכה לקבל את דינה. באמת את שפחתה של שרה, ואת צריכה לחזור להיות שפחת שרה. אין ברירה. וההקשר, בזה אנחנו מסיימים, זה הסיפור הזה כמו רוב הסיפורים על אברהם ושרה, זה ניסיון לאברהם. ניסיון לאברהם ולשרה, האם הם, מה הניסיונות שיש לאברהם כל הזמן? כמעט זה המכנה המשותף של כל הניסיונות. סתירה בין ההבטחה האלוהית לבין המציאות. איך אברהם יחיה עם הסתירה המתמשכת בין מה שהשם הבטיח לו לבין המציאות שסותרת את זה? ההבטחה לאברהם זה שיצא ממנו במשתמע משרה, ואחר כך זה יאמר בפירוש, יצא ממנו זרע שיהיה לעם בן בריתו של אלוהים. אבל בינתיים אברהם ושרה חסוכי זרע, ושרה יקרה, ויש כל מיני תחליפים, היה תחליף אחד שהוא של לוט, אבל לוט הסתלק, ועכשיו יש תחליף של ישמעאל, והניסיון לאברהם ולשרה, האם הם יראו בישמעאל תחליף להבטחת השם? לו כך היו פני הדברים, אפשר היה להגיד שאברהם ושרה נכשלו בניסיון. מה הניסיון, מה יחשב להצלחה בניסיון הזה? שהם יאמינו שעוד יוולד להם בן, וישמעאל הוא רק כדור הרגעה עד שיוולד בן לאברהם ולשרה. כששרה מתקוממת, ואברהם יחד איתה על התנהגות הגר, בעצם מתברר מההתקוממות הזאת של שניהם, שבאמת הם לא רואים את ישמעאל כפיצוי על ההבטחה האלוקית. ההבטחה האלוקית עדיין הם מאמינים בה, וישמעאל איננו תחליף להבטחה האלוקית. לו ישמעאל יחיה לפניך? אבל השם אומר לו, כן, ישמעאל יחיה, אבל הוא לא יהיה, לא בישמעאל יקרא לחזר עליו. אברהם חשב שאומר את זה. השם אומר לו, זה נכון, אבל אברהם מבין שזה הבן, הוא אולי יתה עם הייעוד. אז זה באמת אברהם נכשל בניסיון שם, כשהוא אמר לו ישמעאל יחיה לפניך, והשם גואר בו, גואר בו על האמירה הזאת. הוא לא מאמין, הוא צוחק. עכשיו, זה יפה אמרת, אבל פה זה עוד לא קורה. פה גם אברהם וגם שרי לא רואים בהגר תחליף לשרה, ולא רואים בישמעאל תחליף למי שעתיד להיוולד מהם, ואנחנו יודעים שזה יצחק. ולכן הם עומדים בניסיון. איך הם היו נכשלים בניסיון? לו שרה הייתה נוהגת בשפלות רוח ואומרת, כנראה שאני לא בת זוגו של אברהם, הגר היא בת זוגו, והנה עובדה שהיא הרתה ואני עדיין הכרה, סימן שהיא הגבירה וסימן שהבן שיוולד לאברהם ולהגר, הוא היורש והוא זה שאליו מתייחסת ההבטחה האלוקית. לו כך הייתה נוהגת שרה, אז היה פה סיפור ביקורת, אבל התמרמרותה של שרה ונכונותו של אברהם ללכת עם שרה, הם עמידה בניסיון המתמשך של שניהם. זה מה שאומר ההקשר בעצם של הסיפורים. בדקנו את הסיפור מכל כיוון אפשרי. זאת אומרת שאומר, הם כן עמדו בניסיון. וכן, מכל פרספקטיבה,
זה סיפור שבח. זה לא רק שאין פה גנאי לאברהם ולשרה, לא רק שהם לא חטאו בסיפור הזה, אלא בדיוק ההפך. זה סיפור בשבחם של אברהם ושרה, שנהגו כראוי בסיטואציה הזאת, ולא כפפו את ראשם, ואמרו, טוב, אנחנו נפרש את ההבטחה האלוקית על הגר ועל ישמעאל, ונתייאש ממה שהשם הבטיח לנו. מסיפור ביקורת זה הופך להיות סיפור שבח. ודברי רד"ק ורמב"ן, עם כל הכבוד לפרשנים הדגולים האלה, אינם כפשוטו של מקרא. שנה טובה לכם. שנה טובה, הכל טוב. תודה רבה. תודה רבה. ולהתראות אחרי, אחרי החגים בעזרת השם, אנחנו נתראה מחדש. שנה טובה. שנה טובה, תודה רבה. יישר כוח. ברוכים תהיו. שנה טובה.